יוצאים לאור, מצטרף אלינו עכשיו, כמידי סיום של מפגש כזה, הגרפולוג, אילון בן יוסף, שלום לך אילון. אהלן, שלום שלום. מה שלומך? וואלה, תודה לאל. ספר לי משהו על, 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 על האותיות, איך אתה עושה תהליך כדי לעבור איזושהי טרנספורמציה בחיים שלך. יפה, אז קודם כל אני מנסה להבדיל תמיד בין ההיגיון, שהוא כושר החשיבה, בין הלב, שמה שמוביל אותנו בחיים, לבין היצר, שהוא הגירוי, הכסף, המעמד, הכוח, שאותו אנחנו מובילים לחיים. והמרבית האנשים תמיד באים היום שואלים אותי, תגיד אילון, אוקיי, יש לי רעיון יפה, יש לי ספר יפה, יש לי ציור יפה, איך אני מוציא אותו ומרוויח עליו כסף? ואחד הדברים שאנשים לא יודעים לעשות, זה שאם יש להם כושר חשיבה גדול, הוא צריך שמישהו ייקח ויעסיק אותו. או משהו מהלב לא יוצא החוצה, ולשם כך, יש לנו אותיות סופיות, שיש להם צורה של יתד. כן. אחד הדברים שאנחנו רוצים כולנו, זה להגיע להכרה. נכון? הרעיון הראשון בחיים, שסבתא שלך ושלי היו עושים עוגיות, הם לא רוצים לאכול את העוגיות לבד. הם רוצים שמישהו יבוא לביתם ויוכל מהעוגיות שלהם. ויגיד להם על זה. ויגיד להם תודה רבה, ובשבילהם זה היה כל עולמם שרק מישהו יבוא ויוכל את העוגיה. לכולם יש צורך להכרה. חלק מהאנשים שמוצאים פה ספרים, הם מוצאים את הספרים כדי שיהיה חותם אחרי לכתם, שזה ייתן איזה משהו שהם אמרו שיכיר את מי שעומד מאחריהם. ולכן הרצון להכרה יוצא על ידי האותנון, זה כסף, כי מה שיש בחלק התחתון זה כסף, מעמד וכוח ומין. בדרך כלל מי שיש לו כוח, מעמד ומין, זה הולך ביחד. כשאנחנו משיגים כוח, מעמד וכל גבר שהוא התעשר, הוא פתאום מגלה שהבית שלו קטן ואשתו מכוערת. אתה יודע, לפעמים... משהו שם לא מאוזן. פתאום הוא מרגיש לא מאוזן. ואז אני רואה, אבל יש אנשים שלפעמים לא יודעים לעשות כסף, הם לוקחים את האות נון. או חב סופית, כן. ולא יודעים למשוך את היתד לחלק התחתון. וככל שאנחנו נלמד אותם לקחת את החף או תנון ולמשוך אותם לחלק התחתון, כמו בזנת שיוריד את האותיות מטה, ככה נלמד אותם ליצור יותר מעמד, כוח וכסף. וואי. אבל יש חלק, אתה רואה בחף, יש את החף שהיא כאילו החף הרגילה, כן. ואליה מחובר התנון, כמו באות חב סופית. כן. ששם אני אלמד כמה בן אדם יודע לתת מהלב וכמה אנשים עושים את זה לכסף. אתה יודע, אני מאמין שמי שרודף אחרי הכסף, הכסף לא מגיע אליו. זה כמו אלו שמחפשים אהבה. כל היום תחפש אהבה, לא תגיע לאהבה. יום אחד תלך למכולת, פתאום שם תמצא את אהבת חייך. אני מלמד את האנשים שאם הם ילמדו למשוך את החף סופית, ליצור את הכסף, ליצור תודעה של כסף, ליצור תודעה של שפע. דרך אגב, אם אתה לא יודע לתת, אז גם אתה לא יודע לקבל. האלוהות נותנת, אני מאמין שאתה יודע, אם יש לך ילד, אתה רוצה שאם אתה רחמן, הילד יהיה רחמן כמוך. אם אתה טוב, הילד יהיה טוב כמוך. וככה האלוהים רוצה, הוא אומר, אני טוב אליך, תהיה טוב כמוני. אני נתתי לך, תלמד לתת. קחו את האותיות, משכו אותם למטה, תלמדו ליצוק כוח, יתד. ואישיות מאוד חזקה לתוך האני שלכם, וככה השפע יגיע לכם. ואלה שעושים את זה בצורה נמוכה, הם צריכים פשוט אי שיווק שאוהב אותם לדרך. אילון בן יוסף, כרגיל, היה לעונג, המון המון תודה. וגם אתם מוזמנים לצאת לאור ביחד כל הזמן, על המסך הזה, להתראות.